אתה דיברת על לא יודע, כלום ויש. כן. למה כלום? לא הבנתי למה אתה מפריד ביניהם. לא יודע, זה ברוך הראשון? לא יודע, כן. נראה לי שאני ברור. גם מילה לא יודע היא לא מדויקת, אבל נניח, לא יודע. בסדר, לא מוגדר, לא יודע. אחרי שאתה לא יודע, אתה מתחיל לדעת כבר, נכון? אז ההפרדה הראשונה זה אני מפריד בין מה שיש למה שאין. זה הגיוני? תסתכל. קודם כל לא יודע. אבסולוטי לא יודע כלום. עכשיו, מה ההפרדה הראשונה שיש אחרי לא יודע כלום? יש לה הפרדה בין יש להם. זה הגיוני? אוקיי. עכשיו, אם אני צריך... כשהשכל נכנס, כאילו... הראשון, יש להם. לא, הראשון לא יודע. כלום, הלאה. אחר כך יש להם. אני יודע שיש הבדל בין יש להם. עכשיו, יש להם, אני צריך לדעת מה אני יודע על היש להם. אני יודע להם שהם מסודרים בצורה כזאת, שהאין הוא המהות והיש לו הצורה. זה. לא יודע. זה, זה. מבדיל בין יש להם. ובתוך ההבדלה בין יש להם, אני מסדר את זה שהאין הוא למטה והיש הוא למעלה. כי יש לי אין סוף אין. אין סוף יש, שמהותו אין. כל המציאות הזאת זה אין סוף זמן ומקום, שאנחנו בסיס כלום. אז כשהוא לשכל, מתי זה כאילו נכנס למנגנון הזה? יש לי שאלה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה רואה שולחן, כמה זמן לוקח לך לקלוט שיש פה שולחן? בזמן אמת, אתה כאילו, אתה בשנייה אתה כאילו, אתה לא צריך לחשוב. זאת אומרת שבאותו רגע אחד של אותו שנייה, היה שם המון סיפור מאחורה בשנייה הזאת, זה לא שולחן וזהו. זה מתחיל בזיהוי של צורה, ידי העיניים, לא? ואחרי זה יש תווית. זו ביניים, זו כזה. קודם כל, זה לא יודע. אחרי הלא יודע, אתה מבדיל בין יש להן. אחרי המבדיל בין יש להן, אתה תופס חוויית זמן ומקום, וחוויה זה כמו פרוססים שחלק ניתנים ביחד, חלק ניתנים אחד אחרי השני, תהליכים. זה סיפרון? כן, לא? זה סדרתי? לא, יש דברים שהם אחד אחרי השני ויש דברים בת אחת. נגיד, חוויית זמן ומקום, חוויית אני ולא אני, חוויות עליהן בבת אחת ניתנות, כי זה אותו חוויה, חוויית רוצה לא רוצה, טוב, נגיד, זה חוויות זה. אחר כך מגיע את האינפורמציה של אני פה, זה מה שאני רואה, מה אני רואה, איך קוראים לזה? שולחן. אבל זה לקח, אבל זה, ויש לך מלא חישובים עד שהגעת לשולחן, זה לא בשולחן, קרה הרבה דברים. כי אתה מנתח את זה, נגיד, לוקח לך הרבה זמן. ואם נגיד, אתה רואה את השולחן עומד ליפול לך, ואתה מתעץ, עומד ליפול לך ואתה בורח, כאילו זה בשנייה אתה בורח. אתה יודע אבל כמה חישובים עשית בראש? עד שהחלטת לברוח כמה חישובים? רגע, שנייה, מה אתה אומר? אתה לא צריך זמן כדי לראות את זה, אתה לא צריך מחשבה כדי לראות את כל התהליך הזה, אתה מיד יודע... עזוב אותי לראות מחשבה, זה הכל מחשבות, מה זה לראות מחשבה? לא, אבל להבין את התהליך... אותי שמע, אתה אומר... לא, לראות תמיד שזה מתחיל ולא יודע וכלום, וזה אתה... אתה לא, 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 אתה לא רואה שזה מתחיל. זה הכל, אתה כאילו אומר, איך אני רואה שזה מתחיל בלא יודע. אני מתמלל את זה בשפה שלך. אבל זה מתחיל בלא יודע. אם אתה מתבונן לעומק, אז אתה חווה את זה בצורה אחרת כשזה מופיע. תקשיב, היום אתה גם מבין את זה, אבל רק עד רמת עומק מסוימת. אתה לא מבין מה יש בעומקים יותר. אני לא רואה, כשאני אומר, אולי אני מתבלבל, אולי אני לא... אתה אומר כלום, אתה אומר לא יודע מה זה כלום, אבל אני לא יודע הוא הכלום. לא יודע הוא יותר מכלום. כלום, זה מבדיל בין משהו, כלום, מבדיל בין משהו ליש להם. לא יודע, זה לא יודע. זה לא כלום. מה? לא יודע זה הגדרה... לא יודע זה יותר עמוק. בסדר, לא יודע. אני לא מבין, כשאתה אומר, ברגע שאתה אומר שיש, על הפרוסס יש אין, על הפרוסס יש אין, על הפרוסס אני לא אני, זה כבר יש, למה אתה קורא לזה כלום? רגע, למה לא יהיה ידיעה? לא, בבת אחת עלה יש להם. הכל בבת אחת. בסדר, אז למה אני קורא לזה כלום? לא, כלום ומשהו, בבת אחת. למה אני קורא לזה כלום ואחר כך יש? כן. זה כבר יש. כן. אתה צודק. אבל בשפה שלנו קוראים לזה כלום. אבל אני יודע שזה לא באמת כלום. זה עדיין משהו. עוד משהו, כשאתה אומר לא יודע, כשאתה אומר לא יודע, אתה כנכנסת אני. אתה צודק, נכון. ולכן אתה צודק. שמרת אי ידיעה, הכנסת ישות. נכון. הכל
משחקי מילים, עזוב. אבל אתה מבין. זה היה יותר מילים. לא יגמר הרגע של המילים הזה, לא? מה? מהסכר. אתה תפסיק שיש. לא יגמר הרגע. כי זה לא משהו שאתה מצטער על עצמך. מה? גם. לא סתם. עכשיו באופציה. טוב, עכשיו תסביר לי במה זה שונה מהוידנטה. תסביר לי מה זה וידנטה, שאני יודעת. לא צריך, מה זה משנה? הלאה, מה זה שונה? עוד אחד מהדברים זה שונה. ואני אסביר לך. אני רוצה שהוא יסביר כי הוא למד את זה, אתה לא. אני כן. אני שמח לא אמין לך, אני רוצה שהוא יסבירו יותר אותנטיס. למדת מסורתי? מה אתה, בכלל אני אתעסק איתו. הוא למד את הוידנטה המסורתית. עכשיו אני גם אגיד שהוא למד, הוא מציא את הוידנטה המסורתית. הוא בכלל ניסה. הלאה, הלאה, דבר. זה לא שייתן שתי מילים, מה זה? סתם שיטה, מה זה משנה מה זה בכלל? זה אפילו לא משנה. זה אפילו לא משנה מה זה בכלל. מה שחשוב לי זה לעשות לו שיעשה, שיבין איפה הוא נמצא. לא, לא, תסביר לך, אחרי שלא נמצא כל כך שאני הבנתי. כן? אתה לא אמר לפי מה שאני מבין, אמר לפי מה שהבנתי. יש שידור. לא, אולי זה פחות טוב. אבל זה גם יותר טוב. אתה לא יודע שהבנתי, איך אתה יודע מה אני חושב על זה עכשיו? אתה לא יודע שהבנתי. אולי הבנתי נכון. נכון, לא נכון, לא יודע. זה האופציה שלנו. איך לפי מה שאני מבין. אני מדבר איתך מה שאני חושב עכשיו, ויש לי מה שהבנתי. נכון? בסדר. הוא מתאמן עליך, אתה ממש תגיד מה אני מוכר לך. לא, זה טוב. אני מראה לכם את הדוגמה שבן אדם אומר, אני כבר קולט שהוא לא רוצה להתחייב, אבל הבנתי, מה? מה שאני מבין. כן, אני באמת רוצה להתחייב, כי אני לא... בסדר, אני רק אמרתי שתדע ששמעתי את זה. בחוויה הזאת, אתה בעצם... רואה את ה... יש כאילו רמת מציאות שבה יש את האחד, ואז יש כאילו את הנפרדות, ואתה כאילו רואה בכל דבר... אני באמת חתר... אוקיי, תמשיך. אתה רואה את המהות, בכל... אתה רואה שיש אחד, אבל יש גם... אני לא יודע איך להסביר את זה. אני רציתי להגיד מסר אחר, שמבחינתי, פה ההבנה מתחברת לכל התהליכים, בכל הרמות, בכל העומקים, בכל הרזולוציות, בכל הפרטים, עד לפיקסל של הפיקסל. עד לכלום שלו. לא אתה בורח לימינה, בורח לשמאלה. כל תהליך, אתה מכופף את הכפית, למה התכופף ככה? מה זה אומר? מה המשמעות? למה זה... כל פרט יש לו משמעות עד שזה מתחבר לך לך. אבל עדיין אתה מפריד את הידיעה מהחוויה, אתה לא מפריד ביניהם. אתה טועה, כי הוידנטה זה לא ידיעה ולא חוויה. שניהם זה חלקי. הבנת? לא, אתה לא יודע. אז אני מסביר עוד פעם, אצלהם זה לא זה ולא זה. אתה רעב פה וגם פה, שניהם חסר לך. פה לא חסר לך שום דבר. הבנו, מי שלא הבין.